כשהמשנה אומרת ועבדן את כל האדם לקו זכות, מה הכוונה? אומר רבנו יונה, יש שלושה סוגי אנשים, צדיק, בינוני, רשע. צדיק, לא משנה מה הוא עושה, אין מה לדון אותו לקו זכות, ברור שמה שהוא עשה זה טוב, ואם לא, אם ראית תלמיד חכם שעשה עבירה בלילה, אל תערר אחריו ביום, שוודאי עשה תשובה, ודאי. בינונים, הוא אומר עליהם זה נאמר, לפעמים הוא יורד, לפעמים הוא נופל, אתה צריך להתאמץ, קו זכות, קו זכות. שמעתי פירוש בשם הרב לאו, הרב הראשי לשעבר, הרב ישראל מאיר לאו, אומר מה, למה קו זכות? אומרים את זה בשם רבי מאיר שפירא מלובלין, אבל שמעתי זה בשמו. הוא אומר כי זה כמו קו של נעליים, שלפעמים מנה לא נכנסת לרגל, צריך ככה להקים, צריך ככה קו כזאת גדולה של נעליים, להקים, כן, בדיוק עשה ככה ובדיוק ככה, זה קו זכות. קו. אז פעם מישהו אמר לי איזה מקרה, אמרתי לו זה לא מספיק לו קו, זה צריך מצקת של מרק, זה משהו יותר גדול צריך, זה, אבל גם את זה אתה צריך לעשות. יש כאלה גם לא מספיק להם מצקת, צריך סיר זכות, כל אחד לפי המעשים, אבל אנחנו גם את זה צריכים לעשות. אבל הרשעים, הרשעים אין קו זכות, עושים אפילו מצווה, אומר רבי יונה, תדור אותם לקו חובה. פרעה בן אדם רשע עושה, זה הפירוש שאומר התהילים בפרק א' פסוק ו', כי יודע השם דרך צדיקים. קדוש ברוך הוא יודע את הדרך של הצדיקים, צדיקים יכולים ליפול בדרך, אין כזה דבר. שבע ייפול צדיק וקם, זה דרך, זה מסלול, זה דרך חיים. נופל, קם. אבל ודרך רשעים טובה, דרך רשעים! אפילו שלפעמים מתפלק להם איזה מצווה, פה עושים איזה תפילין, אבל זה הדרך שלהם. אתה אומר בן אדם, מה אתה רוצה? חפצת רשע. מה אתה רוצה? עזוב אותי. אני רוצה תעבוד, חוצה עניינים, אני לא רוצה... לא רוצה. אבל זה אסור, אכפת לי. זה דרך צדיקים. הכתוב אומר בתהילים פרק במי פסוק ח', אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משכך אלוהים אלוהיך שמן ששון מחבריך. מה זה המשפט הזה? הפירוש הוא, לפעמים אם נשים לב, אתה רואה בן אדם שהוא גם צדיק וגם רשע, מגיע לתפילה, מתפלל בשבת ונוסע ברכב לבית כנסת, קם בנץ ומגיע. אתה רואה בן אדם לומד תורה, מצד שני הורס מקומות של תורה. אתה רואה בן אדם, תחליט איך יכול להיות כזה דבר. אז אמרתי זה הכתוב, אם תשים לב הכתוב אומר אהבת צדק ותשנא רשע, זאת אומרת יכול להיות שאתה תאהב צדק אבל אתה עדיין לא תשנא רשע, יכול להיות שאתה תשנא רשע אבל עדיין לא תאהב צדק. אהבת צדק ותשנא רשע, או על כן משכך אלוהים אלוהיך שמן ששון מחבריך. עכשיו הקדוש ברוך אומר, אם אתה גם אוהב את הצדק ואתה גם שונא את הרשע, חזק וברוך, זה הדרך הטובה, לא יכול להיות גם וגם. זה הדרך, וזה מה שאמרנו בפירוש של הפסוק, שברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים עמו. לא מדובר בקודש קודשים, באדם ש... מספיק שאתה בדרך, הקדוש ברוך הוא מרוצה מהדרך חיים שלך. דרכי איש, זה הדרך של איש, איש ראשי תיבות, אדם ירא שמיים. ברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים עמו. יש לך דרך חטאים ויש לך דרך צדיקים. אם אתה בדרך של החטאים, אם אתה בדרך של הרשעים, גם אם תעשה מדי פעם, הקדוש ברוך הוא לא מרוצה ממך. לא מרוצה ממך. אתה לא בסדר. אבל אם אתה בדרך של הצדיקים, גם אם נפלת. כי נפלתי, קמתי. מה פירוש כי נפלתי, קמתי? בן אדם נפל, אבל לא התרסק. זה בדיוק הדבר ברוחניות. לפעמים בן אדם אומר, זהו, אני נפלתי, זהו, התרסקתי. אין מושג של התרסקות ברוחניות, אין. מי אומר? הנביא אומר, במיכה, פרק ז' פסוק ח', אל תשמחי אויבתי לי, כי נפלתי קמתי, כי ישב בחושך השם מורלי. הפסוק לפני כן בפרק ז' פסוק ו', זה בדיוק הנבואה העתידה, שלעתיד לבוא יהיה בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה בחמותה, ואיש אנשי ביתו, מה שהגמרא בסוטה ממתת, כותבת שזה מה שיהיה לעתיד לבוא. ועם כל זה, אומר הנביא, ואני בה' מצפה,
אוכיל על אלוהי אישי, ישמעני אלוהי, זאת אומרת, אני עדיין שיהיה חורבן גדול, יהיה כל הזוועות שיהיו לעתיד לבוא בעת הגאולה, אני עדיין אצפה בהשם, וכל האויבים שלי, אל תשמחו, אל תהיו מבסוטים, אם נפלתי, קמתי. אפילו אם אני יושב בחושך, השם אור לי. מה ההסבר של הפסוק? ההסבר בעצם, בעולם הגשמי, אתה רואה בן אדם, עשו מלחמה. המלחמה של ארצות הברית, שהיה לה מלחמה עם יפן. ניסו, בסוף, החליט הנשיא, אדם זורקים מירושימה, נגסקי מחריב את שתי הערים, זורקים אטום, נגמר. לא קמו. זה היה התרסקות, זה לא היה נפילה, זה היה התרסקות. האויבים שהם באים לעם ישראל אומרים, זהו, אנחנו ריסקנו אתכם. אין לכם, זהו, אתם מרוסקים. השטן בא לאדם, אומר לו, חביבי, אתה מרוסק. אתה יודע ממה נפלת? נפלת בעבודה זרה, נפלת בגילוי עריות, נפלת בשפיכות דמים. אין, אתה מרוסק. אם אתה מרוסק, אי אפשר לאסוף את השברים ולאחות. מרוסק, קח כוס, זכוכית, נפץ אותה על הרצפה, עכשיו נגיד לך, תאסוף את כל הזכוכיות, תעשה כוס חדשה. מה יש לך? זה התרסקות. אומר הנביא מיכה, אצל עם ישראל אין כזה דבר, כי נפלתי, קמתי, זה נפילה. אין התרסקות. ולמה? כי אפילו אם אני אשב בחושך, השם איתי שם. זה הדבר הרוחני שאין לו הבנה בכלל. בעצם איזה דבר זה? הקדוש ברוך הוא צריך לקבל אותנו בתשובה? בן אדם עשה עבירה. מה הקדוש ברוך הוא? אין לי כוח לשמור שבת, אין לי כוח לשמור טהרה, אין לי כוח לשמור קדושה, לא מתאים לי. כל דבר אחר. אין לך כוח, בסדר, גם לי... אני אתן לך להתאמץ הרבה עד שתנשמי. אני אתן לך להתאמץ הרבה עד שתנסה לבלוע משהו. למה? אתה תקוע ברוחניות, מה הבעיה אם יהיה תקוע לך פה משהו בגרון? קטן, לא הרבה, קטן. לא, הקדוש ברוך הוא לא ככה, בכלל לא. ובנאדם חוזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא מקבל אותו. ולא רק זה, גדולה תשובה, שצדיקים גדולים לא יכולים לעמוד במקום בעלי תשובה. הרב בן ציון, אבא שאול, בא להיכנס פעם איזה בית מדרש, פתאום היה איזה בעל תשובה שהוא הכיר. אז הוא אמר לו, תיכנס לפניי, אמר לו, הרב חס ושלום, אתה גדול הדור. אמר לו, מה זה קשור? קודם כל, אני לא הכי צדיק בדור. אולי אני מנסה להיות צדיק, אבל לא הכי צדיק בדור. ועם כל זה, חז"ל אמרו שצדיקים גמורים לא יכולים לעמוד במקום של בעלי תשובה. אז מה אתה רוצה? גם אם הייתי צדיק גמור, אתה קודם, כנס. ומי היה לפני כן אותו בן אדם? הוא לא יודע אפילו 1 חלקי 960, לא 1 חלקי 60, ממה שהרב בן ציון יודע. ופעם מישהו שאל אותו, הרב, תסביר לי מה זה אישה. כי אין לו בעד בשלום בית. אמר לו, תקשיב, אני יודע, ברוך השם, את כל החומש, את כל השס, הבבלי, הירושלמי, התוספתא, הספרה, הספרי, המדרשים, האגדות, הברייתות, הפסיקתות, הברייתות חיצוניות, הרמב״ם, השולחן ערוך, הטור, הכל אני יודע, ברוך השם, שתבר שמולד, הכל. הכל היה לו עצור בראש בצורה מבהילה. אומר, אבל מה זה אישה? אני לא יודע. לא יודע מה זה אישה. כשאתה יכול לומר אותך משהו, תעשה. אי אפשר. זה לא צפוי. ומה העומק של ההבנה שלו? אחידה. אחידה במדבר קדמות כותב, שבמיוחד בן אדם שיושב ולומד תורה, האישה היא המקל חובלים שאלוקים שולח, כדי לחנך אותו. מה יגיד בן אדם? אשתי עשתה לי. אתה יודע מה אשתי עשתה לי? אשתי ביזתה אותי, אשתי השפילה אותי, אשתי באתי, רציתי אותה, והפנתה לי את הגב. בדיוק, בדיוק, נכון. אומר הקדוש ברוך הוא, חזק ברוך. תבין, תחשוב למה. יפה, בדיוק. תחשוב למה. תחשוב רגע למה. עשית את הפדיחה הזאת. עשית את העבירה הזאת. אז הנה, אשתך אפילו לא יודעת, מסכנה. היא לא יודעת. אבל הקדוש ברוך הוא מעניש את האדם על ידי האישה. ובאמת, האישה היא הכי קרובה לאדם. הכי קרובה לאדם, לכן בן אדם שהוא חכם. כשאשתו מעצבנת אותו, כשאשתו מכעיסה אותו, כשאשתו לא שומעת בקולו, צריך ללכת לעשות תשובה לבד. ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, אני אפילו לא יודע על מה, אבל אני חוזר בתשובה על הכל. לא יודע על מה, חוזר בתשובה על הכל. והיה פעם אחד מהתלמידי החכמים, אשתו הכעיסה אותו. הוא אמר לה, אני אוהב אותך, אפילו שאת מעצבנת אותי. למה? כי אני יודע שזה לא את. את פשוט המיישר שלי. תודה רבה על מה שעשית לי. איזה בן אדם, אשתו מעצבנת אותו, יגיד לה תודה רבה. זה, אבל זה ההשקפה, זה הדרך, זה המחשבה, שכל בן אדם צריך להבין
שאשתך זה לא אשתך. זה לא אשתך שהיא זו שמאזבנת אותך, זו שמכיסה אותך, זו שמרגיזה אותך, זו שלא שומעת בקולה. הוא אומר כי הקדוש ברוך הוא ברא את האישה שהיא נוחה לבעל, שהיא מתקבלת לתוך הבעל. הוא אומר אבל מנגד עמי הארץ אלו שרחוקים מתורה ומצוות, לא קשורים לתורה ומצוות, שהגמרא מדברת עליהם בתקיפות עמי הארץ, הוא אומר אין יש סיכוי שהאישה שלהם תעשה כל מה שהם רוצים והאישה לא תחנך אותם ולא... כי הקדוש ברוך הוא אומר עזוב, אין צ'אנס, אין סיכוי. הבן אדם שקורא לתורה יש אותו... וזה קשור גם, לפעמים האישה מתנהגת באיזה צורה, בלחץ, ואתה מתעצבן מזה לפעמים, ואתה חושב, מה זה, ואתה... תעשה תשובה חביבי, תעשה תשובה! זה אתה, הכל אתה. זה הדבר. עכשיו המחשבה הזאת, שאם בן אדם ילך לי ויתנהל עם המחשבה הזאת, שכל הזמן הוא ישאוף לדרך צדיקים, דרך צדיקים. אז שלום, כי יודע השם דרך צדיקים. הקדוש ברוך הוא יודע... ומכיר את הדרך של הצדיקים. ומה זה יודע? יודע זה כמו נמצא שם. הקדוש ברוך הוא נמצא שם, נמצא איתם. כתוב הידע האדם את חווה אשתו, שהאדם יתחבר עם אשתו, עם חווה. כי יודע השם דרך צדיקים, השם נמצא שם. ואם השם נמצא שם, מה הבעיה? אין בעיה, הכל מסתלק, הכל מסתדר, הכל נפטר, הכל... איך יכול להיות? איך יכול להיות? כי הקדוש ברוך הוא מקור הטוב. זה מה שאמרתי בהרבה שיעורים, כשאתה נדבק לטוב, אז אתה מקבל טוב. אתה נדבק לרע, אתה מקבל רע. זה הדבר הפשוט שהתורה כותבת את זה בספר דברים, פרשת ראה, פרק י"ב, פסוק כ"ח. שמור, ושמעת את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווך, למה אני אתב לך? ולבניך אחריך עד עולם, כי תעשה הטוב והישר בעיני השם אלוקיך. אתה רוצה טוב? תעשה טוב, כי הטוב ידבק בטוב. זה הדבר הגדול שכל בן אדם צריך לדעת ולהבין. אם בן אדם ידע ויבין את זה, החיים שלו יהיו מאושרים. החיים שלו יהיו סוגה בשושנים. למה? כי בן אדם כשמגיע אליו ניסיון קשה, כשמגיע אליו קושי כלשהו, הוא מבין שזה חלק מהטוב ידבק בטוב, שזה חלק מהטובה שאלוקים רוצה. היה אחד מגדולי ישראל שאשתו הייתה אישה קשה מאוד, מאוד קשה, עד כדי כך שפעם אחד התלמידים סיפר שהוא הגיע לדבר איתו בלימוד, אשתו של אותו גדול שכנראה גם הייתה חולה או משהו, לקחה את הסיר של השירותים עם כל הפסולת, זרקה על בעלה. גדול הדור, אחד מגאוני הדורות. התלמידים אחר כך פרסמו שזה לא בדיוק היה הסיר של השירותים, זה היה רק כוס מים. אבל חלק, לא משנה מה, אבל הסיפור קרה, משהו השפכה עליו. אותו גדול, לא רק שלא כעס, לא רק שלא התעצבן, ישב וחייך, זהו. אני לא יודע איזה עבירות יכול לעשות אותו גדול, אותו קדוש, אבל הגדולי התורה האמיתיים מבינים מה זה הדבר הזה, מבינים מה זה הדבר שיש לך שליחים שהקדוש ברוך הוא בא ומסדר אותך. תחזור בתשובה, הכל יסתדר. תחזור בתשובה, הכל יהיה בסדר. וזה המשפט שצריך להיות לבן אדם בכל החיים. ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. מה זה ישלים עמו? האויבים שלו יחפשו את השלום. כמה מהם מנסים לעשות פה שלום בארץ? מחפשים ביטחון ומחפשים שלום. בינתיים יש שלום לביטחון. אין כלום. מה הקדוש ברוך הוא? אני אעשה את הכל. רק מה? שיהיה ברצות השם, שיהיה ברצות השם דרכי איש. אם יהיה ברצות השם דרכי איש, הכל יהיה בסדר. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שבאמת נזכה לברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. אמן, כן, יהי רצון.